התקפי מיגרנה תכופים, קשים או ממושכים משפיעים מאוד על איכות החיים. על התסמינים של מיגרנה והדרכים לאבחונה בסרטון הבא. כיצד אנחנו מאבחנים מיגרנה? הרי יש סיבות שונות לכאב ראש. כאב ראש תעוקתי, כאב ראש אחרי טראומה. אם כן, על מנת לבצע את ההבחנה של מיגרנה, אנחנו חייבים להקשיב קשב רב לסיפור של החולה. משום שאין לנו בדיקה אובייקטיבית, בדיקת הדמיה או בדיקה אחרת, שיכולה להוכיח לנו שהאדם המסוים סובל ממיגרנה. מיגרנה מופיעה עם כאב ראש על פי רוב באזור רקתי, מצחי וסביב גלגל העין. אבל הכאב הראש יכול להופיע גם בעורף, גם בצוואר, לפעמים הוא מופיע באופן דו צדדי, באופן טיפוסי הוא מופיע באזור רקתי ומצחי. כדי לעשות את ההבחנה, אנחנו מבקשים שיתמלאו לפחות 2 קריטריונים מקבוצת קריטריונים ראשונה. בקבוצה הזו של קריטריונים אנחנו מונים כאב ראש חזק, כאב ראש חד צדדי, כאב ראש שיש לו איכות עולמת או פועמת, וכאב ראש שמתגבר במאמץ. די שיתמלאו 2 קריטריונים כדי שאנחנו נוכל לומר שזה מתאים למיגרנה. בקבוצת הקריטריונים השנייה, אנחנו מונים 2 קריטריונים. קריטריון אחד זה נוכחות בחילה או הקאות בחלק מכאבי הראש, והקריטריון השני זה רגישות יתר לאור או לרעש. די שיתמלא קריטריון אחד כדי שזה יאפיין מיגרנה. ועל מנת לעשות הבחנה של מיגרנה, לא די בהתמלאות הקריטריונים האלה, החולה צריך להופיע לפנינו עם לפחות 5 התקפים טיפוסיים כאלה, שנמשכו בין 4 שעות ל-72 שעות. תנאי נוסף להבחנה זה שהבדיקה הנוירולוגית תהיה תקינה. אם הבדיקה הנוירולוגית איננה תקינה, צריך לחשוד בכאבי ראש מסיבה אחרת. בהבחנה של מיגרנה אנחנו מבדילים בין מיגרנה עם אאורה. אאורה היא סדרת תסמינים שמקדימה את ההתקף, שמתבטאת בטשטוש ראייה, הפרעות שפה, הפרעות תחושה וחולשה. זה קורה בכ-20% מהמיגרנוטים. ואנחנו מבדילים מיגרנה כרונית, שהיא מצב בו יש יותר מ-15 ימי כאב ראש למיגרנוטים.